גם הערב נמשיך לעסוק במערכה לקראת הבחירות המקומיות. ניצב משנה בדימוס יורם מלול, מי שהיה מפקד תחנת קריית שמונה בעברות, תושב ובן העיר, החליט להתמודד על ראשות העירייה. על רקע מצבה הקשה של העיר טוען מלול כי הוא האיש הנכון בזמן הנכון. יאיר קראוס הצטרף אליו. אחרי 30 שנה על מדים, אחרי שפיקד במערכות רבות, יוצא יורם מלול מקריית שמונה לדרך חדשה. מה עם השלטים שלך? יגיעו, אני לא חושב שהשלטים הם מה שיעשו את ההבדל. שעת בוקר בקריית שמונה, גם הקניון המנומנם 8 באמצע לא מתעורר אל מול הכוכב החדש. התושבים כאן סבו מהבטחות ומועמדים, אבל יורם מבטיח שהוא שונה. מה מוביל אותך לקחת על עצמך את התפקיד כפוי הטובה הזה? אני באמת, באמת אוהב את העיר הזאת. ואני רואה בתפקיד הזה תפקיד שהוא כל כולו אתגר. קריית שמונה מצב קשה. אם הכל היה בסדר, אני לא הייתי נכנס לזה. יותר מדי מועמדים הפעם, הבחירות האלה. יש יותר מדי מועמדים והקולות התחלקו. שעה לאחר מכן בביתו, כמו פוליטיקאי משופשף, מנסה מלול להדגיש מה טוב בו ולא מה שרע באחר. ככה זה כנראה בעיר שבה כולם בסופו של דבר בני משפחה אחת. לא תשמע אותי אומר דברים בגנות איש כזה או איש אחר. כי בסופו של דבר אני מאמין שכל אחד בא ממקום טוב, מרצון לתרום. הם לא שונים ממני. עברתי את כל הרמות האפשריות. אני מביא איתי המון ניסיון. ואת הניסיון הזה אני רוצה לתרום לקריית שמונה. כולם מסודרים לקפה, או שאני רק דואג לעצמי? אני יודע להפוך את המקום הזה למקום יפה, לפנינה, כמו שראוי שיהיה. אז אין לי ספק שכאן הרבה אנשים ירצו לבוא לגור בעיר הזאת, ומחירי הנדלן יעלו, והיום כל המצב הכלכלי במדינה, וכל החוסר היכולת של הצעירים לבנות במרכז הארץ, בהכרח יביא את הבנים לפריפריה. מדיוני המשטרה ייאלץ יורם לעבור למגרש דיונים קולני יותר, ופחות תרבותי ומפרגן. למליאה הזו הוא יוכל להביא מהכישורים שלו. יש כאן שריף חדש, הוא ינסה לומר. אני בא ממערכות רציניות, גם בצבא וגם במשטרה. כל חיי, אני חושב שהייתי איש רציני. ואני מאמין שכשאתה רציני, אז הסביבה מתייחס אליך בהתאם. דרך ארוכה עוד מצפה לו עד שכבוש את הכס הקדוש. יורם מלא בכוונות טובות, אבל הדרך עוד ארוכה. שיהיה בהצלחה, הצלחה שלך, הצלחה של כולנו.